היי בנות, תודה רבה שחזרתם לעוד סרטון שלי. לא הייתי פה 3 שבועות בגלל שהייתי בחול. הייתי שבועיים בקרוז בנורווגיה, באזור של הפיורדים, היה מאוד מאוד יפה. ואחרי זה הייתי שבוע באמסטרדם. כמובן שעשיתי קניות בכל הזמן הזה שהייתי בחול. קניתי קצת בנורווגיה והרבה באמסטרדם. חשבתי אם לפצל את ההול הזה לדרגסטור ויוקרה או דברים כאלה, כי באמת יש פה הרבה דברים ולא רציתי שהסרטון הזה יהיה ארוך מדי, אבל אז אמרתי פאק איט, אני מראה לכם הכל ביחד ושיהיה באיזה אורך שיהיה, ואם תצטרכו הפסקה, אז תקחו הפסקה, כי באמת קניתי הרבה דברים. חזרתי ממש אתמול ואמרתי שאני פשוט אשב ואצלם הול. אם אתם שומעות רעשים, אז יש לנו היום כוכב אורח בשם מקסה שמתחבא. מקס, בוא. פה טוטון, פה. זה מקסה. טוטי, מה זה? מקסה הוא מלטז. קצת מלוכלך וקצת מופרע. נחזיר אותו לישון. בוא תישון. הוא רק מחפש עם מה להתעסק. לא, אתה לא יכול לאכול את זה. אז אם אתם שומעות רעשים ברקע, זה מקסה. אם אתן רואות מין פסים של תאורה, אז פשוט הנחתי פה את כל הדברים, אז יש קצת השתקפויות עליי מהדברים שמונחים פה. אז תסלחו לי, גם התאורה היום לא פרפקט מסיבות טכניות כאלה ואחרות. אז אם אתן רואות באמת הבדל בתאורה מסרטונים קודמים, אז טיפה בעיה. אבל אמרתי שאני חייבת לשבת ולצלם את ההול הזה, כי אני רוצה כבר לשים את הדברים בחדר, ואחרי זה כבר לא יקרה, אז אני פשוט אצלם את זה עכשיו. אוקיי, אז אני פשוט אתחיל. אני אתחיל ככה מקצת דרגסטור כללי כזה. קניתי את המייקאפ הזה של מייבלין, זה הדרים סאטן ליקוויד, שהיה לי אותו ואהבתי אותו והוא נגמר לי, אז קניתי מחדש. קניתי גם את המייקאפ הזה של בורז'ואה, זה ה-Healthy Mix Foundation. זה משהו חדש נראה לי, אני לא מכירה אותו באריזה הזו, אני יודעת שיש Healthy Mix Foundation אחר, או שזה משהו, לא זוכרת. יש Healthy Mix סרום ו-Healthy Mix משהו אחר, אם אני לא טועה. בכל מקרה, אני חושבת שזה משהו חדש, והוא נראה נחמד מאוד, אז קניתי אותו. האמת שהוא עלה היום, עשיתי מדריך חיפור עם כמה מהמוצרים פה, ועד כה אני לא אוהבת אותו. חלק מהדברים פה הסוואצ'תי וניסיתי בקטנה, אז אם יש משהו שכבר יש לי סוג של דעה לגביו, אז אני אגיד לכם. עוד קניתי את הספטרון הזה של לוריאל. הוא בא במין אריזה ממש מוזרה, אבל הצבע שלו נחמד והוא מט. אז קניתי אותו. קניתי את הקונסילר הזה של בורז'ואה. זה ה-Radiance Reveal. אני חושבת שיש אותו בארץ, לא בטוחה, קניתי אותו בגוון אחד, אייבורי. לדעתי הוא טיפה ורוד לי, אבל עובד. קניתי את ההיילייטר הנוזלי הזה של מייבלין, שהוא ממש אינטנס כזה. לראות, הוא ממש מטלי כזה, וקניתי אותו. אני לא חושבת שיש אותו בארץ, מקווה שיביאו. אני נתקלתי בשני גוונים שלו, אחד שהוא ורדרד, שזה זה, ואחד שהוא זהב, שהיה כהה מדי, אז לא קניתי אותו. קניתי ספטון של מייבלין בגוון 842, רוזווד פרל, שהוא מין כזה ניוד כזה, סטני כזה. אני אוהבת את הספטונים של מייבלין, הם ממש אחלה והם לא דברים. קניתי בושם של ג'ו מלון בריח wood, sage and sea salt. יש בו משהו גברי קצת, הוא כאילו קצת נוטה לכיוון בושם גברי, אבל ממש אהבתי אותו. אני חולה על הבשמים של ג'ו מלון, מתה עליהם, אז התחדשתי בריח חדש. אני אעבור קצת ל-The Body Shop. קניתי את הקרם ויטמין E הזה, זה האקווה בוסט סורבה עם ויטמין E שמתאים לכל סוגי האור. זה מין קרם שבאמת בא במרקם כזה של סורבה, יש לו ריח נעים והוא כזה נספג בקלות והוא אחלה כזה לבוקר, למתחת לאיפור. עוד מ-The Body Shop קניתי גם את הדבר הזה מהסדרה של הוויטמין E, זה מין סטיק לחוט כזה לעיניים. השתמשתי בו פעם אחת, הוא ממש חמוד. הוא מגיע כזה ככה, קטנצ'יק, והוא ממש אחלה. ראיתי שהם הוציאו סדרה של מסכות לפנים,
הם היו יחסית לדה בודי שופ, הם לא היו כאלה זולות, אבל לא נחשבת 20 יורו לאחת, אז הסתפקתי באחת. זהו, לקחתי בעיקרון אחת שמנקה את האור, והופכת לו למואר כזה ונקי, אז אני עוד לא ניסיתי אותה, אני אנסה אותה ואני אדווח לכם. אוקיי, הם יצאו עם ריח חדש של חלב שקדים ודבש, והוא ממש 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 טוב. אז הייתי חייבת לקחת לפחות מוצר אחד בריח הזה, ולקחתי את הקרם גוף, שהוא מריח פשוט מדהים. והיה על המוצרים איזה 3+1 או משהו כזה, אז לקחתי גם את בסוף כאילו אמרה לי, קחי מוצר בחינם, מגיע לך מוצר, אז לקחתי את האסנס הזה, מהסדרה של הוויטמין E, זה כזה, מין כזה נוזל שדומה לסרום, שמים את זה אחרי הסרום, לפי מה שהמוכרת אמרה. יש לו ריח טוב, כמו כל הסדרה של הוויטמין E. עוד לא ניסיתי אותו, אבל הוא נראה ממש אחלה, אז קניתי אותו. קיבלתי אותו יותר נכון. קניתי את הג'ל גבות הזה של ארדל. אני יודעת שיש אותו גם בארץ, אבל לא יודעת, בחול כאילו פתאום המפלצת הקניות שלי כזה יוצאת, אז פתאום כל מה שלא רציתי בארץ, ואני נמצאת בחול ואני רואה אותו, אז אני כן רוצה, אז רציתי את זה. השתמשתי בו פעם אחת, הוא סבבה. מבחינת הגוון הוא טיפה חם יותר ממה שאני בדרך כלל משתמשת, אבל לא כזה מפריע לי, כי השיער שלי, הגבות שלי הם בצבע חום קר, אבל השיער שלי הוא יותר חם, אז כאילו זה נראה סבבה גם אם אני שמה משהו טיפה יותר קר או טיפה יותר חם. וכל עוד זה לא ממש כתום, אז כאילו לא משנה לי, אז הוא אחלה של דבר. הוא מגיע עם מברשת, אבל אני לא יודעת. אני אעבור לאינגלוט. קניתי באינגלוט מספר מצומצם של פריטים, אבל קניתי את הברונזר הזה, כבר פתחתי אותו, השתמשתי בו פעם אחת, הוא היה נחמד, אני לא השתמשתי בו מספיק כדי לגבש עליו דעה, אבל הוא אחלה של ברונזר, לא משהו מיוחד. קניתי גם סומק, שנראה ככה, סומק ממש ממש חמוד, מין ניוד פיצ'י כזה, ממש יפה. עוד קניתי מאינגלוט, יצאו להם מין צלליות נוזליות כאלה, שבאות בטיובה כמו של גלוס. הן מטליות והורסות ברמות קשות. לקחתי שני גוונים, לקחתי את זה שהוא קצת יותר ורוד, ולקחתי את זה שהוא קצת יותר שמפניה. שוב, אם אתם שומעות רעשים, מקס. עוד מאינגלוט, מוצר אחרון מאינגלוט, קניתי את השפתון הנוזלי הזה, הוא פשוט ניוד, מהמם, יומיומי, ניטרלי, מושלם, ממש ממש יפה, אז קניתי גם אותו. קניתי בדיוטי פרי ובנורווגיה כמה דברים של סמשבוקס, אז קניתי את הפריימר הזה, זה הפריימר הכחול, שהוא מלחך את האור. לנה, חברה יקרה וטובה, המליצה לי עליו, והוא אכן מעולה, היא הביאה לי דמית קטנה שלו, אז קניתי אותו. עוד מסמשבוקס קניתי את העיפרון הזה, הקטמטם שמתקן גוון. אני מכירה את הפורמולה של העפרונות שלהם מהעפרונות של ההצללות, ואני ממש ממש אוהבת את הפורמולה, היא נורא נורא קלילה כזאת ודקה אבל פיגמנטית, אז קניתי את העיפרון הזה, שיהיה לי קורקטור. מסמשבוקס בנורווגיה, יש בנורווגיה רשת שנקראת קיקס, אני חושבת שזה הספור שלהם בעיקרון, יש פשוט את כל הרשתות הכי טובות של הקוסמטיקה, אז ביליתי שם די הרבה. אז קניתי את הפלטה, את ההיילייטרים הזאת של סמשבוקס מהקולב עם קייסי רולס. היא הוציאה שתי פלטות לשני גווני אור, זו הפלטה הבהירה יותר. אני שונאת את האריזה. מה זה האריזה הזאת? זה פשוט נראה אריזה כאילו, אוקיי, הפלסטיק השחור הזה, בסדר, אנחנו רגילים, אבל זה כאילו, לא יודעת, מרגיש כזה כמו של ילדות בגן. מרגיש קצת כמו איפור גן. אני אסוויץ' לכם את ההיילייטרים.
השניים הראשונים הם פחות גליטרים, השלישי הוא מאוד גליטרי כזה, והשניים הראשונים ממש יפים כאלה, פיגמנטים מאוד מטליים, והאחרון יותר גליטרי. אז קניתי את הפלטה הזו. ממשיכה עם דברים של פלורמר. קניתי את ההיילייטר הזה, אני יודעת שיש אותו בארץ, אבל אני לא גרה בתל אביב, והסניף היחיד שלנו בתל אביב, אם אני לא טועה. ושוב, בארץ לא ראיתי שום סיבה לרכוש אותו, אבל ברגע שאת מגיעה לחו"ל זה משהו שונה לגמרי. אז קניתי אותו בגוון 0.1. עוד מפלורמר, נתקלתי במין קולקציה טרופית כזאת שלהם, שהייתה נראית ממש ממש יפה, הכל כזה טורקיז וכתום וכאלה. אז קניתי את ההיילייטר הזה, שהפתיע אותי ברמות. אני אעשה לכם סווטש. הוא היילייטר אפוי, אבל ממש ממש מטלי ויפה. אני ראיתי שני גוונים, היה גוון שהיה יותר לבן כזה, אבל הוא היה, גם הוא היה כזה לבן מדי, וגם היה לו מין שיפט זהב, אבל זהב צהוב. ולא יודעת, לא ממש אהבתי את הגוון, אז לקחתי את הוורדרד הזה, שהוא ממש ממש יפה. מאותה קולקציה של פלורמר, אני לא יודעת אם יש אותה בארץ או אם היא תגיע לארץ, אני מקווה שכן, כי נורא יפה. לקחתי גם את הברונזר הזה, תראו את האריזות, איזה עושות הן. אני חושבת שיש לו 4 גוונים. לקחתי גוון מספר 0.1, הוא ממש ממש אחלה. הוא עלה היום, השתמשתי בו במדריך הזה. עוד מפלורמר, קניתי את ה-BB פאודר קרים. BB קרים פאודר, בגוון מידיום שכולם ממליצים עליה להצללות, והיא אכן ממש ממש טובה. קניתי ספטונים נוזליים של פלורמר. קניתי אחד והשתמשתי בו במלון, והוא היה מהמם, אז חזרתי לקנות עוד כמה. סך הכל קניתי 4. קניתי את גוון 16 שהוא חום, לא חום, מה אתה? כן, הוא חום. קניתי את גוון 10 שהוא ניוד, זה מה שיש עליי היום אם אני לא טועה. קניתי את גוון 0.5 שהוא ניוד ורדרד יותר, וקניתי את 14 שהוא אדום קטמטם כזה. אז בינתיים אני מתרשמת מהם לטובה. קניתי גם עיפרון שפתיים של פלורמר בגוון 202, וקניתי את הפריימר המאיר הזה של פלורמר. הוא אמור להיות פריימר מאיר, לא ניסיתי אותו, אבל כאילו ניסיתי אותו על היד והוא לא היה נראה מאיר במיוחד, אבל קניתי אותו כדי לנסות. I Love Makeup זה כזה, דרגסטור זה חברת בת של, איך קוראים להם? של Makeup Revolution, הם כזה מחקים את כל דברים ש Too Faced מוציאים, ולאחרונה עוד חברות. אז קניתי את הספטון הזה. אני אוהבת את הספטונים האלה של Too Faced, אז הייתי בטוחה שאני אוהב גם את זה. גוון חום ניודי כזה, ממש חמוד. אז קניתי כזה. אני חושבת שנתחיל עם קיקו, יש לי פה 1,000,001 דברים של קיקו, אז נתחיל עם זה. קניתי סומק של קיקו ממהדורה מיוחדת, כלשהי שלהם, אני חולה על האריזות שלהם של המהדורות המיוחדות. תמיד עושות. מין סומק אפוי כזה, שנראה ממש חמוד. קניתי עוד סומק שלהם גם ממהדורה כלשהי, גם באריזה הורסת. הוא בגוון פיצ'י כזה, גוון 0.1 אם אתם נתקלות, ממש חמוד. אני בכוונה עוברת על הכל די מהר, אחרת הסרטון הזה יצא יותר ארוך משהו כבר יצא. עוד מקיקו קניתי מין דואו כזה של ברונזר וסומק, ממש ממש נחמד. קניתי אייליינר של קיקו, אני משתמשת בו די הרבה. אם ראיתם הרבה מדריכים שלי, אז בטוח ראיתם אותי משתמשת בו באיזשהו זמן. אחלה אייליינר, אני ממש אוהבת אותו, הוא עמיד, הוא נוח, הוא מדויק, אז קניתי עוד אחד. קניתי צללית מקיקו בגוון מספר 200. זה הצלליות האלה שאפשר להרטיב אותן, הייתה נראית לי יפה. קניתי, יש סיכוי שכבר יש לי אותה, אני לא בטוחה. קניתי צללית קרם של קיקו. הצלליות האלה נראות ממש ממש טוב, ולא הרבה מהם היו במלאי, בגוונים שרציתי. זו בגוון מספר 0.1, היא נראית כזאת. זו צללית, ממש מטלית ויפה.
קניתי שפתון של קיקו. זה נראה ככה, אני חולה על השפתונים שלהם. השפתון בגוון 302. קניתי שתי מסקרות. אחת שנראית ככה, שהשתמשתי בה היום, ועוד אחת שנראית ככה, שהיא לריסים התחתונים, שגם השתמשתי בה היום. זאת חמודה, זאת ממש טובה. קניתי קונסילר של קיקו, הם שינו את האריזה של הקונסילרים, זה גרם לי לטעות אם הם שינו גם פורמולה. זה בגוון מספר 2. עוד מקיקו יש לנו תמיד כזה סקשן כזה של מבצעים באמצע. האמת שכל החנות הייתה במבצע אם אני לא טועה, אבל היה גם באמצע כל מיני כאלה מבצעים על דברים, נראה לי במהדורות מוגבלות או משהו כזה. בגדול זה אמור להיות היילייטר נוזלי, המוצר הזה, אבל הוא כאילו לא מספיק היילייטר. אני לא יודעת איך להסביר את זה, הוא כאילו אולי פריימר מאיר או משהו כזה, אבל הוא לא ממש היילייטר, הוא ממש עדין, ממש עדין. עוד מקיקו קניתי שני לקים, זה הטופ קוט כזה שנותן אפקט של לק ג'ל, עוד לא ניסיתי, אבל אני סקרנית ממש. וזה נקרא ביבי בייס קוט, בגוון כזה ניוד, נראה ממש חמוד. עוד ליפסטיק שקניתי של קיקו, מהסדרה באריזה השחורה, ניוד חום כזה, בגוון מספר 404. עוד מקיקו קניתי עוד שפתון. האריזה הזאת שלהם טיפה מעצבנת אותי עם זה שנלחץ, כי זה תמיד אני נלחמת עם זה, שזה גם ניוד חום. עוד כאילו הגעתי למסקנה שאין לי מספיק ניודים חומים, אז קניתי 3000. זאת הסיבה לכל הניודים החומים. קניתי עוד קונסילר בגוון מספר 4. אני מנסה לחשוב למה קניתי אותו. האמת שאני חושבת שקניתי אותו כדי שהוא יהיה קורקטור, כי הוא מין קטמטם כזה. כנראה שבגלל זה קניתי אותו. קניתי ליפ גלוס של קיקו, אני ממש אוהבת את הליפ גלוסים שלהם, הם נורא מוצלחים. הרמת פיגמנט שלהם היא ממש טובה, כאילו לא יותר מדי ולא פחות מדי. הם לא דביקים, הם גלוסים כאלה. ממש אהבתי את הגלוסים שלהם, אז קניתי עוד אחד. קניתי מייקאפ של קיקו, אני לא יודעת מה עליו גרם לי לחשוב שהוא מאיר ושהוא לחותי, הוא לא מט, אז הוא יעבור למישהו מישהי או מישהו שצריך מייקאפ מט. וקניתי את המקבע האיפור הזה של קיקו, הוא מגיע במיכל כזה, שזה לא ספרי, זה מין תרסיס כזה, קצת מעצבן אותי שזה כזה בתרסיס כזה, אני לא יודעת למה, הוא כאילו לא יודעת, מרגיש לי כאילו נפרצה דורדורנט על הפנים, אבל בסדר. אני עוברת לאסנס ולקטריס, אני פשוט אעשה את זה ביחד כי זה כזה אותו שטיק, אותו קטע של החברות, הכל מאוד זול ובלה בלה בלה בלה. אז מאסנס קניתי את הבסיס הזה לעיניים, הוא לא חדש, זה לא משהו חדש, יש אותו גם בארץ, פשוט לא היה לי אותו ואמרתי למה לא, אז קניתי אותו. זה העיפרון הקטמטם שמתקן גוון, יש לי קיוויות כאלה חלחלות מתחת לעיניים, אז קניתי אותו. שפתון של אסנס, חמוד. קניתי מנקה מברשות של אסנס, שזה לא ראיתי בארץ ומסקרן אותי לנסות, לא ניסיתי אותו, לא יודעת למה, אבל הוא ממש חמוד. קניתי בצליות בודדות של אסנס, ממש סטנד שלם, סטנדים עם פלטות של 4 מקומות ו8 מקומות, בגלל שהיה ממש מקומות אז לא קניתי את הפלטה, כי אני ממש בלטה של 8, אבל פשוט אחרי זה סטנד ממש גדול של צליות בודדות, של סמקים ודברים כאלה, אז זה ממש נחמד לראות חברה כמו אסנס מוציאה כזה דבר.
זה בא במין דבר כזה, וככה בעצם אמורים להכניס את זה לתוך הפלטה שלהם. אז לקחתי סומק שהוא האמת גם צללית ממש יפה, לקחתי צללית תחומה, צללית תחומה קרה וצללית שימרית. קניתי פלטת צמקים של אסנס שהאמת שהם ממש ממש יפים, ממש אהבתי אותם כאילו. אני לא אעשה, טוב אני אעשה לכם סוואצ'ים, אני לא יודעת אם יש אותה בארץ, אני לא חושבת שיש, אבל יש פה אחד שהוא אמור להיות היילייטר ושניים שאמורים להיות סמקים. הוא לא בדיוק היילייטר, אבל הוא פשוט ורוד ממש ממש בהיר כזה, נראה לי סבבה לערבובים וכזה, או אפילו לטשטושים של הסומק. קניתי גם פלטת צמקים של קטריס שהיא ממש ממש טובה, אהבתי אותה, ופלטת היילייטרים של קטריס שלא בדיוק הבנתי מה הקטע שלה, כי הם לא בדיוק היילייטרים. זה אולי יכול להיות ברונזר, אבל לא. הייתי בסופ אנד גלורי, הייתי בבוטס, בנורווגיה יש כמה סניפים של בוטס, ולמזלי יצא לי להיות בשניים האמת. אז קניתי כמה דברים של סופ אנד גלורי. קניתי את הסקרב הזה, זה הפלייק אווי המפורסם שלהם, שמריח כמו גן עדן. קניתי חמאת גוף, זה ה-Butter Yourself. הריח שלו מדהים, מדהים, מדהים. קניתי עוד בודי באטר של סופ אנד גלורי, מתה על הריח הזה, מתה עליו. קניתי קרם עיניים קליל כזה, במרקם ג'ל אני חושבת, היידרוג'ל, כן, זה כזה, קרם עיניים כזה קליל לבוקר. וקניתי שני גלוסים, שהם כאילו עושים כזה פלאם פלס שפתיים, הם כזה טיפה מנטה, זה אמור כזה לעשות שפתיים יותר מלאות וג'וסיות וזה. טאטי ממליצה עליהם המון, מלא. אז ברגע שראיתי את הסטנד של סופ אנד גלורי, הלכתי וכתבתי שניים ולא הסתכלתי לאחור, אז לקחתי גם את שני הגלוסים האלה. אוקיי, אני עוברת לניקס, גם פה יש לי מסה של דברים. באמסטרדם יש סניף של ניקס, לא זול, אלה מחירים של ניקס באירופה ולא מחירים של ניקס בארצות הברית, אז היה קצת יקר, אבל עדיין עשיתי קנייה. נתחיל עם הצללית הזאת, צללית בודדה, בגוון גרל טוק, שהיא ממש ממש יפה, אני חושבת שהיא גם תהיה נורא יפה כהיילייטר. האריזות שלהם ממש ממש חמודות. קניתי את הסומק הזה בגוון טופ, שמשמש לקונטור, כמו שכל היוטיוב כבר יודע, אז קניתי אותו. קניתי את הצלליות האלה, את הרביעת הצלליות האלה, ממש ממש נראות טובות, האריזה ממש יפה, לא רואה את השפיצים האלה, ממש אריזה חמודה. קניתי את המייקאפ הזה של ניקס, זה בעיקרון אמור להיות כמו טיפות של קאבר אפקס, שזה מוסיף בעצם כיסוי. אתם לוקחות מייקאפ או קרם פנים או משהו כזה, כל דבר שאתם רוצות להוסיף לו כיסוי. לא באמת. ואתם פשוט מטפטפות פנימה כמה טיפות. בוא נגיד רשום ששניים זה כיסוי בינוני, קל, שלוש זה כיסוי בינוני וארבע זה כיסוי גבוה. אז זה נראה ככה, זה בא עם טפטפת וזה אחלה של דבר. לקחתי שני קונסילרים, אחד נקנה בטעות ואחד נקנה בכוונה. קניתי בטעות אחד כהה מדי, ורק כשניסיתי אותו על עצמי הבנתי שהוא כהה מדי, אז הלכתי לקנות אחד בגוון הנכון. קניתי את השפתון הנוזלי הזה של ניקס. הוא גרוע, ממש לא אהבתי אותו, ניסיתי אותו וכאילו אחרי איזה רבע שעה פשוט תשארתי אותו מהפנים, הוא דביק והוא לא מתייבש, הוא ממש איף. קניתי את המנקה מברשות הזה של ניקס. קניתי עיפרון שפתיים של ניקס. קניתי את הג'מבו פנסל של ניקס בגוון לבן, פשוט כדי לשים אותו מתחת לצלליות שאני רוצה שיצאו מאוד מאוד אינטנסיביות, אז זה אחלה של דבר. קניתי קורקטור של ניקס, קורקטור פיצ'י כזה. כמו שאתם רואות, אני בחיפושים אחר קורקטור המושלם, אז יש פה קצת הרבה קורקטורים בהול הזה. שכחתי להראות, מקיקו קניתי כאלה אריזות לנסיעות, לשים כל מיני קרמים ודברים כאלה.
עוד מניקס קניתי דבק גליטרים. אומרים הרבה דברים טובים על הדבק גליטרים שלהם, אז כמובן שלקחתי, ככה הוא נראה. עוד קניתי פריימר מאיר של ניקס. ניסיתי אותו פעם אחת, לא ראיתי איזשהו הבדל לא מהעולם הזה. הוא חמוד, הוא לא וואו. הוא כאילו מנסה להיות ה-Backlight Priming Filter של בקה, אבל הוא לא עד כדי כך אינטנסיבי. עוד מניקס קניתי את הפלטה הזאת שמדברים עליה מלא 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 ביוטיוב ורציתי לנסות אותה, כי א' כל הגוונים פה הם כל כך הגוונים שלי, והשתמשתי בה היום, איתה עשיתי את האיפור שלי והיא ממש ממש טובה, היא ממש הפתיעה אותי. אחלה של צליות, מטשטשות יפה, פיגמנטיות, ממש הפתיעה אותי. היא הייתה טיפה יקרה, היא עלתה 20 יורו, שזה יחסית הרבה לפלטה של ניקס. בארצות הברית היא בטוח עולה פחות. אבל היא אחלה של דבר, יש אותה בעוד כמה גוונים, אני פשוט לקחתי את הגוונים החמים. קניתי את הסומק אומברה הזה של ניקס, שנראה ככה, הוא מין פיצ'י קטמטם כזה, ממש חמוד. קניתי את העיפרון גבות הזה של ניקס, זה גם עיפרון שהשתמשתי בו היום, הוא ממש אחלה. אהבתי אותו מאוד. וקניתי ספרי קיבוע של ניקס בגימור דוי כזה. ניסיתי אותו עליי, הדבר הראשון ששמתי לב אליו זה שהוא מריח כמו אלכוהול טהור, וזה מחריד בעיניי. אני חושבת שהוא פשוט הולך ישר לפח. לא הסתכלתי ברשימת מרכיבים לפני שקניתי אותו, וזאת הייתה טעות שלי, אבל הוא פשוט מכיל הרבה אלכוהול, ואלכוהול בכללי מאוד מאוד גרוע לפנים, במיוחד שיש לך אור יבש, אז עוד יותר גרוע לפנים, אז נראה שלא הולך להיות לו שימוש. קניתי מאנסטסיה, ממש הופתעתי לראות בנורווגיה, בחנות ההיא שסיפרתי לכם עליה, קיקס, שיש שם אנסטסיה, יש שם ממש סטנד שלם, אפילו עם צלויות בודדות, שזה כאילו הייתי בטוחה שיש רק בספורה ורק בארצות הברית. אז קניתי גלוס, רציתי לקנות צלויות בודדות, פשוט יש לי די את כולן, אז לא ממש היה שם משהו שאין לי. קניתי את הגלוס הזה, הוא מין ורוד גליטרי, ממש ממש יפה. ממש אוהב את הגלוסים של אנסטסיה. וקניתי את מברשת הגבות של אנסטסיה, שאני האמת כבר הרבה זמן רוצה לקנות. אפילו לא ראיתי צורך מיוחד לקנות אותה, אבל פשוט ראיתי אותה שם והיא הסתכלה עליי ואני הסתכלתי עליה. ולקחתי אותה איתי עד הקופה. קניתי כמה דברים באורבן דיקי. קניתי 2 מהצלליות הנוזליות שלהם שמגיעות כזה כמו גלוס. האריזה פשוט הורסת, תסתכלו על האריזה. הולוגרפי כזה, הכל נראה כזה כמו... הכל נראה כזה, לא יודעת, כאילו זה בחלל, ממש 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 יפה. אז לקחתי את הצללית הזאת, שנראית ככה. עם מין דו-כרום של אדום וסגול וכסוף, משהו ממש ממש יפה. ולקחתי עוד אחת שהיא בגוון שהוא קצת יותר לביש, גוון פנינתי שמפניה כזה. היא קצת יותר גליטרית וקצת פחות כאילו פיגמנט. באחת האדומה יותר השתמשתי והיא מהממת. בזאת השתמשתי היום והיא נראית קצת צ'אנקית על העיניים. שמתי אותה על צללית אחרת, כי לא רציתי שהיא תהיה בלי רקע מתחת. אבל לא יודעת, היא פשוט נראית קצת מוזר על האף, אני לא יודעת אם רואים את זה. אבל היא נראית קצת מוזר. עוד מאורבן דיקי קניתי את הספרי המקבע שלהם, שנראה ככה. וקניתי את הפריימר הזה של אורבן דיקי, האיישדו פריימר פושן בגוון עדן, או עידן נראיתן. הוא נראה ככה, האפליקטור שלו סופר נוח, מאוד מאוד פיגמנטי, השתמשתי בזה פעם אחת, זה ממש ממש נוח. אנחנו מתקרבים לסוף על ייאוש. 2 מוצרים של אליזבת ארדן שרכשתי בנורווגיה, היה להם 30% הנחה, הם יצאו באזור ה-100 שקלים לאחד, וזה... קניתי.
המוצר הראשון זה המיסט הזה, המוצר השני זה השמן הזה. כשאני קניתי את זה, חשבתי שאני קונה את זה, כי זה היה כאילו מונח ככה על המדף, ומאחורה היה זה. אני לא יודעת איך לא שמתי לב שיש פה ציור של מוצר אחר, לא יודעת איך זה קרה, אבל זה יצא לטובה, כי השתמשתי בשמן הזה פעם או פעמיים, והוא ממש ממש כיפי לשים אותו על הפנים ככה בשגרת הטיפוח. זה לא משהו שאפשר לשים לפני איפור, כי זה פשוט מלא בשמנים, אבל זה ממש נחמד, אפשר לשים את זה על הגוף, על השיער, על הפנים, אחלה של דבר. וחזרתי לקנות את המיסט, שלא קניתי בפעם הראשונה. השתמשתי בו היום, הוא נורא נורא נחמד, השפריצר שלו אחלה, הוא מפזר את החומר בצורה כיפית ולא משפריץ כזה התזות של חומר. קניתי בדיוטי פרי סומק של תום פורד, לא היה את הסומק שרציתי, אז הסתפקתי בסומק אחר, מה אפשר לומר. זה מגיע בכזה סקיק כזה, כמו כל היוקרתיים והאריזה היפהפייה של תום פורד. בגוון אחד Love Last, הוא מין פיצ'י, שימרי כזה, יש לו שיפט של זהב. הוא כאילו משהו בין סומק להיילייטר, הוא מאוד מאוד שימרי, אבל הוא ממש יפה, אני לובשת אותו לובשת אותו עליי היום, והוא ממש ממש יפה. הסומק הראשון שלי של תום פורד. קניתי את המייקאפ החדש של ארמני, ה-Power Fabric, גם ניסיתי דוגמית שלו, שלנה, חברתי היקרה, הביאה לי מארצות הברית, וממש ממש אהבתי אותו, אפילו שיש לי אור יבש, והגימור שלו הוא יחסית מט, הוא פשוט יושב יפה, הוא כאילו, הוא לא מט שיושב על האור ומדגיש יובש, וכאילו ממש נכנס לתוך כל הפצ'ים והדברים האלה ומדגיש את זה. הוא כאילו יושב מעל זה כמו מין שכבת כתיפה כזאת, הוא ממש יפה, ממש אהבתי אותו ואני שמחה שקניתי אותו. קניתי ריסים של ארדל, יש פה עוד זוג שנפל, אבל קניתי שני זוגות ריסים של ארדל, זה הוויספיז. קצת ממק קניתי סומק, קניתי את הבלאש בייבי, שלא יודעת איך לא היה לי עד עכשיו, הוא פשוט ניוד ורדרד כזה מושלם, הורס, מהמם, הוא מט. קניתי את הברונזר הזה מהקולקציה החדשה של מק, הקולקציה הזו פשוט הורסת, הייתי חייבת משהו ממנה, אז לקחתי את הברונזר הזה, זה הברונזר, ממש ממש נחמד, אני אוהבת את הטופס שלו ובעיקר את האריזה. כאילו איזה נורא זה, אם האריזה שלו לא הייתה כזאת, כנראה שלא הייתי קונה אותו. זה פשוט נורא. עוד ממק קניתי את הספטון הזה בגוון סטון, הוא פשוט חום, קר, שאני רוצה כבר הרבה זמן, אז קניתי אותו. אחרון ממק קניתי את ההיילייטר מפורסם ביותר בגוון אור דארלינג. ניסיתי בכמה סניפים ולא היה, בסוף מצאתי אותו באמסטרדם, ככה הוא נראה. הוא כל כך יפה. פשוט זהב, מושלם, ממש ממש יפה. עוד היילייטר, אם כבר אני בהיילייטר, קניתי את ההיילייטר הזה של דיור שבא בקופסת ענק, כאילו יש פה 80 היילייטרים, אבל לא, יש פה רק אחד. ההיילייטר מגיע עם מברשת שהיא למען האמת נראית כאילו היא לא כזה, כאילו מה אני אשים זה היילייטר, אבל היא ממש אחלה להיילייטר, והיא באה עם כיס שאני הולכת לזרוק. זה דיור סקין ניוד אייר לומנייזר בגוון 001, ככה הוא נראה, הורס ביופיו. הנה שמפניה, הוא יותר בהיר מאור דארלינג כמו שאתם רואים. שמפניה כל כך יפה עליי היום. היה עוד אחד בגוון 002 שהיה מהמם, הוא היה ממש יפה. פשוט יש לי היילייטר דומה לגוון ההוא, שהוא גם של דיור, אז אמרתי, אני אגוון. קניתי קצת דברים בלאש, באמת בעדינות ממש. קניתי את הסקין דרינק הזה, זה קרם פנים מאוד מאוד עשיר, נראה לי יהיה מושלם ללילה. ואת המסכת קפה שלהם שנקראת cup of coffee שאני אוהבת, אז קניתי שני הדברים האלה, קיבלתי גם שתי דוגמיות חמודות. המסכה הזאת פשוט נוזלת, עשתה לי פה
היא נוזלת ויש לה ריח, זאת אומרת, מסכת קפה, ויש לה ריח של קפה שחור כזה, חזק, ואני פחות אוהבת קפה שחור. היא בחורה של נס. עם חלב סויה נשאר. שמתי את כל הלקים בשקית נפרדת. אז ככה, קניתי קצת לקים של אסנס מבחינת מחזקים, בייס קוט, טופ קוט, כאלה. קניתי את שני הלקים האלה, שזה ה-Out of Space Stories של אסנס, שלא נראים לי ממש לא מגניבים, לא ראיתי את זה בארץ, זה נראים טוב. קניתי כמה לקים של פלורמר, הם היו כאילו עלו איזה 2 יורו בערך, אז קניתי כמה. קניתי את שני לקים האלה של קיקו, ועוד שני לקים פיצים של קיקו, זה כזה חמוד, המיני האלה. זהו מבחינת לקים. קניתי כמה דברים של שרלוט טילבורי באמסטרדם. קניתי 2 שפתונים, הראשון בגוון פילו טוק, שמפורסם בעיקר בגלל העיפרון. ככה הוא נראה, ניוד ורדרד כזה. אבל אני קניתי את השפתון, לא את העיפרון. ועוד אחד שנקרא Very Victoria, שהגוון שלו פשוט אורס. הוא גם מניוד, אבל ורוד, חום כזה, משהו ממש יפה. והאריזה, לא, האריזה. קניתי גם סומק של שרלוט טילבורי, אני רוצה סומק של שרלוט טילבורי כבר המון זמן. משהו כאילו איזה שנה וכשהייתי בלונדון שנה שעברה והייתי בסטנד של שרלוט טילבורי, כאילו הסתכלתי על הסמקים וסוואצ'ים, אמרתי, כאילו, כן, זה סומק, לא משהו מיוחד. ולא קניתי, וקצת התחרטתי על זה, ואמרתי, אני כן אקנה, אני לא אקנה, כאילו בסופו של דבר, זה סומק, כן? אני לא אשקר, זה לא איזה סומק פלא, משהו חדש שלא קיים עוד, סומק. אבל כל כך יפה. וככה הוא נראה, עם הכוכב הקטן הזה בצד מושלם. לקחתי את הגוון First Love, התלבטתי שם בין כמה גוונים, אבל בסוף זה כאילו היה הכי... הוא פשוט ניוד, כאילו. פשוט ניוד, הוא נראה מדהים על הפנים. אני חולה עליו ואני שמחה שקניתי אותו. מאוד הופתעתי למצוא בנורווגיה, בקיקס, בחנות שכבר הזכרתי, את בוקסום. חשבתי שיש אותם רק בארצות הברית, לא ידעתי שזה קיים מחוץ לארצות הברית, לא ציפיתי למצוא את זה באיזה עיר קצת נידחת בנורווגיה. כמו שהייתי מופתעת, אומרים על הצלליות שלהם דברים ממש טובים, ותמיד רציתי לנסות, אז קניתי כמה צלליות שלהם, העברתי אותם כבר לפלטה מגנטית, הם מגיעים כאילו במין פלסטיק שחור שבתוכו יש את הצללית, וקונים את הפלטה המיוחדת של בוקסום, ואז כאילו משחילים את הפלסטיק השחור עם הצללית פנימה לתוך הפלטה, אבל הפלטה עלתה כאילו כמו 2 צלליות בערך, אז העדפתי פשוט לקנות רק צלליות ולהכניס את זה לפלטה מגנטית. הוצאתי אותה מהפלסטיק השחור, פשוט חיממתי את הפלסטיק, שמתי אותו על מחליק לאיזה כמה שניות, וזה החליש את הדבק, פשוט הוצאתי את זה עם ספטולה, וכמו שאתם רואות, היו קצת פציעות בתהליך, אבל הם שרדו. אז גם אין לי שמות של הצליות, כי הם היו על הפלסטיק השחור. נעשה לכם קצת סמוטים. יפות, פיגמנטיות, מהממות, ממש... אני מבינה את ההייפ, בואו נגיד ככה. ואחרון חביב, קניתי גלוס של בוקסום שמדברים עליהם גם הרבה. במיוחד קטלין מדברת עליהם המון. אז קניתי גלוס בגוון שנקרא שוגר, שנראה ככה. הוא מין ניוד ורדרד כזה. אין בו גליטרים, אבל הוא כן כזה מטלי גלוסי כזה, משהו חמוד. וזהו, זה היה המוצר האחרון. זה כל הקניות שלי מאמסטרדם בנורווגיה, זה כל מה שקניתי. בטוחה שהסרטון הזה יצא באורך הגלות, אבל היה לי כיף לעשות אותו, וסוף סוף אני יכולה לשים את הדברים בתוך המגירות ולארגן את זה והכל.
אז זהו, אם אהבתם את הסרטון תעשו לייק, אם נשארתם עד פה אז כל הכבוד לכם. וזהו, תכתבו לי בתגובות אם הייתם רוצות לראות עוד דברים כאלה, אתם יודעות שאני עושה מלא הולים ואני יכולה על זה. אז זהו, תכתבו לי בתגובות ותירשמו לערוץ ותעשו לייק ונתראה בסרטון הבא. ביי.